עכשיו, סיפורה של אישה גרושה שביקשה להקים משפחה חדשה עם ילדיה ועם בת זוג. בעלה בנפרד בגיבוי בית הדין הרבני ניסה למנוע זאת בטענה שהזוגיות החדשה מבלבלת את הילדים ופוגעת בהם. בנות הזוג עתרו היום לבג"ץ כדי שיאפשר להן ולילדים לגור יחד, אבל בשלב הזה הטיפול בתיק הוחזר לבית הדין הרבני. עם הפרטים כתבתנו ליה ברמוביץ'. אוהב אותך הכי בעולם, רוצה מאוד להיפגש איתך כשיגמר העניין הטיפשי הזה. אני אבוא ואתן לך חיבוק גדול. את המכתב הזה כתב הבן הבכור של אמילי, שם בדוי למאיה, בת הזוג החדשה של אמא. הן הכירו בזמן שאמילי הייתה בתהליך גירושין מבעלה. פה הוא צייר ציור. זה אמא, זה אני כאילו, זה הוא. ופה יש 2 ילדים קטנים. אבל הם חושבים שאני גורמת לנזק נפשי בלתי הפיך לילדים. בית הדין הרבני החליט ביולי האחרון לאסור על אמילי להכניס את מאיה בת זוגה לביתם המשותף, וגם אסר על מאיה להתראות עם הילדים של אמילי, בטענה שהמצב המשפחתי החדש מביך, מבלבל ומזיק לילדים. ולכן פשוט לא יכולנו להיפגש, בעצם לא יכולנו לחיות ביחד. הבן שלי תופס אותי עם דמעות ואומר לי, אמא, נשברתי, אני לא יכול יותר. ואני אומרת לו, מה קרה חמוד? אני מתגעגע למאיה. אני רוצה לחבק אותה, זה כבר המון זמן. כבר חודשיים שמאיה ובנה גרים בדירת 5 החדרים ששכרה יחד עם אמילי, שלפי פסיקת בית הדין הרי אסור לאמילי ולילדיה להצטרף אליהם. וזה נראה כמו בית רוחות רפאים, כי יש שם בית ל5 אנשים, יש שם 3 חדרים של ילדים, רוב החפצים של הילדים של אמילי נמצאים שם. היום עתרו השתיים לבג"ץ, בתקווה שיתערב בהחלטת הרבנים. צריך לעשות פה צדק. זה לא הגיוני שדיינים בבית דין רבני ינצלו את הסמכות שניתנה להם לכזאת רשעות ורוע. זה אומנם המקרה הפרטי שלנו, אבל מצב לא יבוטל היום, ירד חושך על המדינה הזו, כי יש 10,000 של זוגות חד-מיניים שמגדלים ילדים. באנו לחגוג ניצחון. אתם שמחתם לאחר מעשה או לחצתם ידיים לפני? מה הנושא? אם אנחנו נצא בעוד כמה זמן מהאולם שם ולא יהיה ניצחון, חושך ירד על כל מדינת ישראל. אני חושבת שצריך להתערב מי ישב איתכם באותה מיטה. אני מסכימה. את אישה נאורה, אבל בתי הדין הרבניים לצערי לא. אבל מי נמצא פה עכשיו? כן. הערעור מגיע גם בעלה בנפרד של אמילי, נכה צה"ל. גם הוא מדגיש שהוא רוצה לעשות הכל לטובת הילדים, שהבעיה מבחינתו היא לאו דווקא הזוגיות החד-מינית שלהן, אלא סכסוך עם החברה החדשה שמפרידה בינו לבין ילדיו. הדבר היחידי הוא הקטע שנעשה בצורה חדה. המעבר הזה החד ממשפחה שהיינו. למרות הציפיות הגבוהות מבג"ץ, אמילי ומאיה מסיימות את היום באכזבה גדולה. בג"ץ החזיר את העתירה לבית הדין הרבני בטענה שהעתירה עוד לא בשלה, משום שבית הדין הרבני עוד לא הגיע להכרעה סופית. בינתיים המליץ להם בג"ץ לפחות לאשר מפגשים. והם לא מבינים שחצי שנה הילדים האלה והיא היו ביחד. ניסינו להעביר את המסר. הם פשוט לא מקשיבים. הם לא מקשיבים, אבל הם עדיין התקדמנו צעד אחד, והם אמרו, העתירה נשארת פתוחה. קבע טובת הילדים, אני לא הולך פה למנוע את הזוגיות שלהם, בשום אופן, זה לא הייתה חשיבה מתחילה. כל מטרתנו להבטיח את טובת הילדים. הלקוח שלי, כמו שאתם רואים, הוא אדם עיוור ונכה שברעם בעיר נותק מילדיו באבחה אחת. אבל אנחנו לא נואשנו, כי הצדק יימצא. מבחינת מאיה ואמילי הסיפור רחוק מסיום. הן מבטיחות להמשיך להילחם על הזכות שלהן לחיות יחד במשפחה החדשה שהן מנסות להקים. הילד שלי בן 7 בעוד יומיים. יש לו יום הולדת, והם לא יהיו שם. הם פשוט לא יהיו שם, כי היא תהיה שם. פשוט הזוי שבמדינת ישראל מפרידים בין 3 ילדים שקוראים לעצמם אחים, שיש פה יום הולדת והם לא יכולים להיות יחד.